בוא נראה שאלה שנשאלה באתר, מתוך הספר, אפשר גם אחרת, כי תתת, זה באמת שאלה של קצת ידע כללי. אפשר לפגוש את זה גם במפמרים או במבדקים שונים. יש לנו איזה פלייר, מודע. זה. דף הנייר, כמו פה, כמו הנייר הזה, זה דף. שהממדים שלו זה 40 סנטימטר. ו-30 סנטימטר. בתוך הדף הזה אנחנו רוצים לשים הודעה שתהיה ככה, בפנים, בקטע הזה רק. אז כמובן, בשביל דבר כזה אנחנו צריכים לאשר שוליים. שוליים עליונים ושוליים תחתונים. שוליים עליונים, שוליים תחתונים, שוליים ימניים, שוליים שמאליים. נאמר לנו שהשוליים הימני והשמאלי גדולים בשתיים מהשוליים העליונים והתחתונים. מה זאת אומרת? הרווח הזה שאנחנו נשאיר פה, מפה, מקצה הדף עד קצה הדף, נקרא לו X. כנ"ל גם פה. את השוליים התחתונים והעליונים נקרא להם X. נשאיר X סנטימטר פה ו-X סנטימטר פה. אז אמרו לנו שהשוליים הצדדיים, ימין ושמאל, גדולים בשתיים. כל אחד מהם גדול בשתיים מהשוליים העליונים והתחתונים. כלומר, זה... השוליים האלה זה X ועוד 2, וגם מפה אנחנו נשאיר רווח X ועוד 2, X ועוד 2 סנטימטר. אוקיי, עכשיו אומרים לנו כתוצאה מזה, מהדבר הזה, השטח של המודע, השטח הזה, יהיה, זה השטח הזה, הוא יהיה 616 סנטימטר. בואו נראה מה הממדים של המלבן הפנימי, המלבן שבו אנחנו נכתוב. מה הממדים שלו? בואו נסתכל. זה הרוחב. רוחב, אורך, תקראו לזה איך שאתם רוצים. רוחב. זה, הקטע הזה. מה הגודל שלו? זה 40 סנטימטר, זה כל זה. אתם רואים מפה עד לפה 40 סנטימטר. פחות זה, פחות זה. כמה הקטע הזה? זה בדיוק כמו זה, X ועוד 2. אז פחות הקטע הזה, ופחות הקטע הזה, שזה X ועוד 2. אנחנו צריכים להוריד, זה 40 סנטימטר, אנחנו מורידים X ועוד 2, את זה, ו-X ועוד 2 פה, את הגודל הזה. מורידים את השוליים האלה. אז הרוחב של הדף הפנימי, של הפנימי, זה יהיה 40 מינוס. X ועוד 2, מינוס השוליים הימניים, מינוס השוליים השמאליים. בואו נסדר את זה, זה 40, פחות X, פתיחת סוגריים, פחות 2, פחות X, פחות 2. במילים אחרות, זה 40 מינוס 2, זה 38, פחות 2, 36, מינוס X, מינוס X, זה מינוס 2X. עכשיו אנחנו יודעים שהרוחב של המלבן הפנימי זה 36 מינוס 2x. 36 מינוס 2x. אותו דבר, נחשב את האורך הזה. כמה שווה האורך הזה? הוא שווה בעצם כל זה. כל זה, שזה בעצם אנחנו יודעים שזה 30. זה האורך של המלבן הגדול, 30. ונוריד את השוליים האלה, נוריד את זה. ונוריד את זה. כל זה 30, פחות זה, פחות זה. כמה זה? זה בדיוק X. זה, השוליים האלה זה X. והשוליים התחתונים זה X. 30 פחות X פחות X. אז הממדים פה זה 30 פחות X פחות X, זה 30 פחות 2X. אז זה, האורך הזה של המלבן הפנימי זה 30 פחות 2X. זהו, בואו ננקה קצת. אנחנו לא צריכים כבר את השוליים האלה. זהו. בואו נראה את המלבן הפנימי. מה הגודל שלו? הרוחב 36 מינוס 2x, והאורך הזה 30 מינוס 2x. אמרו לנו שהשטח שלו זה 616. איך נחשב שטח? אורך כפול רוחב. כלומר, נעשה דבר כזה. אורך כפול רוחב, כלומר 36 מינוס 2x כפול
30 מינוס 2x שווה לשטח החדש, שטח של המלבן הפנימי. זהו, זה בעצם המשוואה. עכשיו נשאר השלב הטכני, כלומר לפתוח סוגריים, תיווצר לנו משוואה ריבועית, נפתור אותה. בואו נראה. טוב, צריך לעזר במחשבון, לא רוצים לטעות, לא עושים דברים כאלה בעל פה, בטח בטח לא במבחן. 36 כפול 30 זה 1,080. 36 כפול מינוס 2x זה מינוס 72x. מינוס 2x כפול 30 זה מינוס 60x. מינוס 2x כפול מינוס 2x זה פלוס 4x בריבוע. מינוס 2 כפול מינוס 2 זה 4, x כפול x, x בריבוע. שווה 616. זהו, בוא נגיד שלום למלבן הזה. אנחנו בסך הכל רוצים למצוא, אומרים מה צריך להיות, כמה צריכים להיות השוליים, ה-x. טוב, נמשיך את זה למעלה, נעשה כינוס איברים. זה וזה ביחד זה מינוס, מינוס 132x. ופה 4x בריבוע, אני כבר נחשוב אותו בצד הזה. אנחנו לאט לאט מסדרים משוואה ריבועית, פלוס 1,080. פלוס 1,080. מינוס שווה, סליחה, 616. נעביר את ה-616 במינוס לצד שני, יצא לנו 1,080 פחות 616 זה 464. 4x בריבוע מינוס 132x טוב, שווה 0, כי העברנו את זה לאגף שמאל. עכשיו אני אסתכל. נבדוק, טוב, אני משתדל משוואה ריבועית לצמצם אותה כמה שיותר, אני מעדיף ש-A פה, המקדם של X בריבוע, שהוא יהיה 1. אני אבדוק אם 132 מתחלק ב-4, וואו, מתחלק, 464 מתחלק ב-4, אני בודק, וואו, מתחלק, אז אני אחלק את המשוואה ב-4. 4X בריבוע, נשאר לי X בריבוע, מינוס 132 לחלק ל-4, זה 33. מינוס 33x פלוס 464 לחלק ל-4 זה 116. זהו, עכשיו נקבל משוואה ריבועית. A שלנו זה 1, A זה המקדם של x בריבוע, B זה המקדם של x, זה מינוס 33, ו-C זה 116. נעשה את זה על פי נוסחת השורשים. x1, 2 שווה מינוס B. טוב, אתם יודעים מה? זה עכשיו כיתתת, אני ארשום את המשוואה הריבועית שלב שלב. מינוס b פלוס מינוס שורש של מינוס b בריבוע. מינוס b בריבוע פלוס מינוס 4 כפול a, שזה 1 כפול c. 116. חלקי 2a, זה 2 כפול 1. בואו נמשיך את זה למטה, x1, 2 שווה מינוס מינוס זה 33, פה יצא לנו 33, פלוס מינוס. אני אקח מחשבון, אני אחשב את כל זה במכה אחת, מינוס 4 כפול 116, זה בתוך השורש יש לנו 625. נחלק ל-2. נמשיך, 33 פלוס מינוס, שורש של 625 זה 25. נחלק ל-2. בואו נראה מה נקבל. אפשרות אחת, 33 ועוד 25, ואת זה נחלק ל-2, 29. אפשרות שנייה, 33 מינוס 25, לחלק ל-2, 4. אני בכוונה עושה את הדברים האלה במחשבון. תשתדלו, כשאנחנו כבר שאלות ארוכות ומתישות, לא לנסות לעשות בעל פה, הרבה פעמים אנחנו נטעה. טוב, קיבלנו שתי תשובות. תזכרו מה x מייצג, שוליים. x 29, x שווה 4. אני אסביר למה את זה אנחנו שוללים. אתם זוכרים את המלבן המקורי, מה הוא היה? המלבן המקורי היה 40 על 30. מה זה המקורי? הגדול. 40 על 30. x זה השוליים העליון. והתחתון. לא יכול להיות ששוליים אנחנו נשאיר, מתוך 30 נעשה שוליים 29 למעלה ו-29 למטה. אין מקום בדף.
אין מקום, 29 לפה, בעוד 29, אין, בקיצור, זו תשובה שלא מסתדרת עם נתוני הנתונים הריאליים, הנתונים ההגיוניים של השאלה, לא מסתדר, x שווה 4 מסתדר. אז השוליים זה x שווה 4. טוב, אתם מוזמנים להיכנס לאתר קיבינימטיקה, כמו שאתם רואים, ולצפות בעוד פתרונות. לספרי הלימוד מכיתה ת' י' י' א' י' ב' בפיזיקה מתמטיקה של כל הספרים שנלמדים בבתי הספר. אז ביי, להתראות.